אני ארז, היום הכנתי לכם סרטון איך להכין דקורציה לטרריום. במקרה הנוכחי זה לסממית מנומרת, ניתן להשתמש בזה לכל סוגי הזוחלים, לחשים, לטאות, מה שבא לכם, שיהיה בהצלחה. כדי להישאר מעודכנים אני מזכיר לכם, תלחצו סמאש על הבאזר ותקבלו עוד סרטונים מגניבים שלנו בנושא של זוחלים ובעלי חיים. תעקבו אחרינו בפייסבוק, תעקבו אחרינו ביוטיוב, תלחצו על הפעמון לקבל עדכונים. אני הייתי שחף מאקזוטיק פטס, כמובן ביחד עם אתר סנייק, שיש בו את כל הדפי גידול, דפי מידע, ועוד כמויות ענקיות של ידע למי שאוהב זוחלים, בעלי חיים, צמחים טורפים ועוד אין סוף של דברים. מוזמנים להיכנס לסנייקס, לבקר באתר, ומוזמנים גם ליצור איתנו קשר אם אנחנו נוכל לעזור במשהו.